ואז בעצם אני מתייחס את הדברים האלה כמו משחק. אז שתחזור עכשיו, לא, אז יהיה לך את האיזון, יהיה לך את שני הצדדים. היום אתה נעול על זה שמשהו מסוים. ואתה מפספס את המקום של רגע, מה אני לחוץ כל כך? מה אתה מבין? אני מבין שאני צריך להגיע למקום ש... אני מבין שלא... שהדברים לא באמת משנים, שאין איזה... להגיע למקום שלא קיים. אם עכשיו נגיד אתה רואה פה גרגיר אבק, סתם הוא אף, אתה לחוץ מזה שהוא אף? ואם הוא פתאום יצא מהאטמוספירה וישרף? לא. ואם הוא לא ישרף, הוא יגיע לאיזה כוכב אחר בכלל? גם לא אכפת לי. למה לא אכפת לך? מה לא אכפת לך? כי זה חסם משמעות על החיים שלי. כי זה חסם משמעות בעיניך הדבר הזה. לא משפיע לך. עכשיו אני שואל שאלה. במה אתה שונה מגרגיר אבק? בגודל? אתה לא הרבה יותר גדול ממנו. לא. תכל'ס, מה אתה שונה ממנו? במה אתה שונה מגרגיר אבק? שנולדת דרך אגב? היית בחרי הרגע שנולדת? הוא לא חווה חוויות. כשנולדת, היית בגודל של גרגיר אבק, נכון? ועכשיו נהיית גרגיר אבק גדול. עכשיו, אז מה אתה חושב? שבגלל שאתה גרגיר אבק גדול יש לך חוויות? אם זה היה ערימה של אבק, אולי לערימה של אבק יש חוויות. גם גרגיר אולי. לא, בוא נניח, הוא אמר, אני חווה חוויות. אולי גם הגרגיר... מתי התחלת לחוות חוויות? מההתחלה, נכון? רק לפעמים אתה זוכר, לפעמים אתה לא זוכר. אז מה, ואולי גם הגרגיר אבק יש חוויות. אבל אין לו נירוני בראש, הוא לא יכול לחוות. יש לו, אתה רוצה שנבדוק? מה זה נוירונים, תסביר לי? אני חושב שיש לו רגשות. אין לו, לך יש רגשות? איך, מה אתה שונה ממנו? תסביר לי. יש פה, הנה, חתיכת פלסטיק, בסדר? מה אתה שונה מזה? ומה? לזה יש רגשות? אין רגשות? לך יש... עליין כן, זה לא משנה. אני אומר, לא אכפת לך מהרגשות של הדבר הזה? ורק מהצלחה אכפת לך? כן. אוקיי, אז זה לא קשור לרגשות הרגשות. תכלס, תקשיב. תקשיב שנייה, תקשיב. זה כמו שאני אביא שלט בצבע שחור. תקשיב שנייה. נגיד שאני אקח שלט בצבע שחור. אתה חושב שהם שונים כי הוא בצבע לבן ובצבע שחור? נכון שהם שונים, אבל הם אותו דבר. מה אתה אומר? הוא אין לו נוירונים. ומה זה נוירונים? אטומים, גם הוא יש לו את אותו אטומים. מה עשו עם הנוירונים? מה אטומים? אז הוא יש לו אטומים בצורה כזאת. יש לו אטומים בצורה אחרת, אבל הרגשות לא נמצאים בתוך הנוירונים. כשיש רגשות, רואים את הנוירונים זזים, בסדר? אבל מה זה הנוירונים עצמם? אטומים, ואותם אטומים שזזים בנוירונים, זזים בצורה אחרת במקום אחר. אותו דבר, אין הבדל. אבל יש מודעות? אולי לזה יש מודעות. אולי יש. מה אתה שונה מזה? אפשר לבדוק את זה, מה אתה שונה מזה? אולי יש מודעות? אז גם לזה יש מודעות. איך אתה יודע שאולי יש מודעות? כי בצורה שלך. אז ואם זה יהיה בצורה שלך, גם יש לזה מודעות? אם נעשה רובוט בצורה שלה, יש לה מודעות? איך אתה יודע, אולי זה רובוט? אולי היא הגיעה בעתיד והיא רובוט? אני מנסה להכניס אותך, אני, מה שאני מנסה לעשות, לא אני מדבר על זה, אני מנסה להביא אותך לחוויה שתרגיע. זאת אומרת, אתה בקטע, אני יש לי מודעות, יש לי רצונות, ואני איך צריך, מה אתה שונה מאיזה גרגיר אבק שאף פה במרחב הזה? אם פתאום לא יהיה כדור הארץ, אתה יכול לעשות משהו? פתאום אין כדור הארץ, לא יכול לעשות. ומישהו פספס משהו? אז אין כדור הארץ, אתה חושב שהירח יגיד, טוב, גם אני רוצה ללכת? אז אין כדור הארץ, מה קרה? אתה יודע כדור כמה מקום יש פה? אם אני עוזב את החיצון ומתמקד בעצמי, לי יש רגשות שאני פעם אחת מרגיש עצב, פעם אחת מרגיש חרדה, פעם אחת מרגיש שמחה, ואני רוצה שהרגשות שלי יהיו חיובים ולא שליליים. אתה יודע איפה מרכז היקום? יש שני מרכז היקום. או שמרכז היקום זה אתה, או שמרכז היקום, בסדר? או שכל מקום. עכשיו, אם מרכז היקום זה אתה, אם הוא באמת חושב שהוא מרכז היקום, אז הוא אלוהים. אם הוא חושב שהוא אלוהים, אז גם אין לו שום בעיה. נכון, אם באמת היית חושב שאתה מרכז היקום, אז אם אני מרכז היקום, אני בכלל עושה את הכל, אני מחיה את הכל, אז מה אני מתלונן? ואם היית חושב, כל מקום זה מרכז היקום, אז אמרתי, מה אני שונה מכל דבר אחר? דבר לא, מרכז היקום נמצא לידי קצת. אוקיי, אני מה שאני אנסה להגיד זה כזה דבר, תקשיב, יש כמה פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת אומרת, יש לי רצון, זה מאוד חשוב שאני אשיג אותו, אז אני סובל בגללו. ונהנה בגללו, גם נהנה אם אני משיג אותו, וגם סובל אם אני לא משיג אותו, וגם לחוץ מזה שאני לא יודע איך להשיג אותו, וכו' וכו'. זה אופציה אחת. אופציה שנייה אומרת, את ההיפוך שלו.
לא משנה מה אני רוצה, לא משנה מה אני עושה, לא משנה זה לא עכשיו. אחד משלים את השני. אם אתה נעול על אני רוצה, אני חייב, אני צריך, אני זה, אני זה, אז אתה בלחץ, בקונפליקט, בפחד, בשיגעון. אם אתה משוך, אתה צריך ללכת להיפוך. לקחת צעד אחד אחורה, אני שווה להכל. כשתראה כיסא ותראה את עצמך, זה שני רעיתים בחדר, אותו דבר, אין הבדל. לבטל את הרצון. לא לבטל את הרצון, תחווה אותו אחרת. לא תבטל את הרצון, שישאר הרצון. הכלל תחווה שאתה שונה ממשהו אחר. כן, אבל אם יש רצון, עצם זה שיש רצון. כן, אבל יש רצון, לא. אבל יש חוויה של זה אני, זה משהו אחר. עכשיו, בוא נגיד לך מה אתה צריך לעשות. כדי לצאת מהלופ, האם אני באמת כמו הכיסא או לא, אם תשב ותחקור את זה עד הסוף, תגלה דבר מעניין. תגלה שאתה גם אחד עם הכל, וגם נפרד מהכל. שניהם בסוף, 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 שניהם יכולים. אתה גם לא קיים, ואתה גם קיים כמו כיסא, ואתה גם קיים לא כמו כיסא, וגם רק אתה חשוב, וגם כולם חשובים, ורק... כל הפרספקטיבות נכונות. עכשיו השאלה היא באיזה פרספקטיבה אתה נמצא. אם אתה בפרספקטיבה של אני חייב להשיג את מטרותיי ושאני לא ימות בגיל 30 במקום 40, בסדר. אז אתה חווה את זה. עכשיו, אם אתה בפרספקטיבה אחרת, מה אתה מבין? וההתבוננות מאפשרת לך לחוות את אותו דבר בצורות אחרות. מה הבנת? אמרתי שזה לא משנה בעצם הרצון שלי. אוקיי, נשאר בלימודים או לא נשאר בלימודים. אלא מה שמשנה זה החוויה שלי. והחוויה שלי משפעת מזה שאם אני נותן משמעות לדברים, כאילו זה קריטי אם אני אלמד או לא אלמד. לא אם, המשמעות שאתה נותן. נותן משמעות, השאלה איזה משמעות? כן, נותן משמעות כאילו כבדה, שזה לא טוב אם אני אמות לפני, זה לא טוב אם אני לא אין לי כסף, דברים כאלה. ואני חווה את זה בצורה יותר רגועה ושלווה, אם אני אבחר פרספקטיבה שאומרת שזה לא משנה בעצם. נגיד שאתה הולך לשבת, נגיד שאתה רואה משחק כדורסל, אומרים לך, שב פה. אתה יושב, אם אומרים לך, תעבור כיסא אחד שמאל, זה משנה לך? לא. אתה יודע, עכשיו, תחשוב שבעצם יש משחק החיים, אומרים לך, עכשיו אתה בתפקיד המתכנת. הוא בתפקיד הזה, הוא בתפקיד הזה, כל אחד תפקיד. זהו, וככה זה רץ. מה זה נותן? זה שלך? מה זה נותן המשחק הזה? למי זה נותן? מה זה נותן? ואם אני לא רוצה, ואם בא לי להתפטר, תתפטר. אתה יכול להתפטר? נעשה. נעשה. תעבוד לך, תחזור, תספר. אז אתה אומר, אז עכשיו אתה בלימודים, עכשיו אתה לא בלימודים, עכשיו... כן, כאן, זרום, זרום. אה? אני יודע. כאילו, תראה את זה, אני אתן לך עוד, אתן לך עכשיו עוד כיוון חשיבה. אתה מסתכל על הדברים שאתה עושה כעל דרך להשיג מטרות. אני לומד כדי להשיג מטרה עתידית. נכון. יפה. אני זה, אני, אם אני אקים צימר, זה כדי להשיג מטרה עתידית. נכון. זה שמטרות. תחשוב על זה אחרת. תחשוב שמה שאתה עושה, זה כדי להשיג חוויות שנובעות מההתעסקות שלך עם מה שאתה עושה. אני לומד כי בא לי להשיג חוויות מסוימות של אהבה, שנאה, טוב, רע. אני יכול להשיג אותם בהתעסקות כזאת, ואני יכול להשיג אותם בהתעסקות אחרת. אז החוויות של הלימודים לא כאלה... אתה יכול להפוך אותם. דרך אגב, גם כל דבר אחר יכול להיות חוויות לא כאלה. יכול להיות שאם לא היית לומד, היית אומר, חבל שלא למדתי, חבל שלא למדתי, חבל שלא למדתי. עצם הישיבה של 10 שעות ללמוד מתמטיקה, למשל, זה לא מעניין אותי. וזה... זה לא מעניין אותך, כי אתה לא מבין מה טוב בזה. נכון. מה טוב בזה שאתה 10 שעות לומד מתמטיקה? מה לא טוב בזה שאתה 10 שעות לומד מתמטיקה? שזה מאמץ אותך, את המוח. למה אתה מעדיף לעשות דברים אחרים? כי אתה מתאמץ מאוד פה ושם פחות. גם. כי אני נהנה יותר. נגיד, אני הרבה יותר נהנה יותר. אוקיי, למה אתה נהנה יותר? משתי הסיבות אתה נהנה יותר. כי אתה מרגיש מחויב. לא משנה מה אתה לומד. תראה, אתה לא נהנה במתמטיקה משתי סיבות. א' כל כי זה קשה. לא. גם. זה לא בכלל? אוקיי. אז זה רק בגלל שאתה מרגיש שאתה מחויב. לא, בגלל שאני לומד משהו שלא מעניין אותי. זה כמו שאני לימד על... זה מה שאמרת. אתה מרגיש שאתה חייב ללמוד את זה. אז מה עושים? ואז אתה סובל. כמו שהוא אמר שהוא סבל בעבודה, כי הוא חייב לעבוד, והוא סובל בזוגיות, והוא חייב להיות בזוגיות, והוא סובל בזה, כי... מה ההיפוך שלו? לא חייב שום דבר.
אבל לא חייב שום דבר. אני חייב, אני בוחר לעשות את זה. לא, אבל בראש שלך אתה בחוויה של חייו, אתה עושה את זה מתוך חוויה של עבד. נכון. ואיך אתה גורם לעצמך להיות עבד? איך אתה? שזה טוב, גם טוב. כשאתה אומר לעצמך, אני צריך, אני חייב, אני מוכרח, מה אתה שותף לעצמך את המוח? שאתה עבד. אז מה קורה כשאתה עושה את מה שאתה צריך חייב ומוכרח? סובל. אבל אם תגיד, אני לא צריך, אני רוצה, אני יכול, אני לא מוכרח. כן, אבל יש את ההיפוך של זה. שלוש, אם אתה לא יכול... אבל אתה תהנה פחות. לא, אבל אם אתה לא יכול לעשות את עצמך להגיד, אני דווקא זה, אז זה גם כסף של העניין. אבל זה מה שאמרתי. אם הוא ישתחרר לגמרי, הוא לא יהנה, ואם הוא... אבל אם ישתחרר לגמרי, הוא יצליח להגיד שהוא חייב. גם החיוב עצמו, שהחיוב עצמו מגיע במקום של, כמו שדיברת, על הלא רוצה לגמרי. החיוב עצמו, אנחנו לא יודעים איפה הוא מגיע. אנחנו יודעים איפה הוא מגיע? לא, אני אומר, כאילו... מגיע. לא, כשאתה כאילו מחייב משהו, אתה יודע. ומי אמר שזה טוב? אולי זה מגיע בכפייה. לא, אם אתה מבין שאתה לא חייב, ואז על פי כן אתה מחייב, אז זה הרגשה... אז אתה יותר מומלל. אני גם לא חייב ואני גם עושה. כן, אבל מצד שני יש את היקום. נכון, אתה אומר, אני לא חייב, אני עושה כי אני רוצה. נכון, יש שני צדדים. אתה יכול להגיד, זה כבר לא משנה למה אני עושה. אני יכול ללמוד 10 שעות מתמטיקה וליהנות מזה? כן, יש אנשים שלומדים 10 שעות מתמטיקה וליהנים מזה. אבל אתה יכול? אתה יכול? מה טוב במתמטיקה? מה, זה לא עושה לך טוב בכלל? למה לא? רק בגלל, רגע, למה זה לא עושה לך טוב? אמרת כי אתה מרגיש שאתה חייב, נכון? בוא נגיד שעכשיו, בוא נגיד שעכשיו ביל גייטס מתקשר, שלום, עלית בהגרלה, כל מה שיש לי שייך לך. בסדר? ואחר כך אתה הולך ללמוד. כי בא לך. אתה לא יכולת ללמוד. פספוס של מה אתה מרגיש שאתה לומד? של דברים אחרים? אז בערב, תעשה דברים אחרים. תקשיב, אתה לומד שעה מתמטיקה, אתה יכול ליהנות מזה? משעה, אתה יכול ליהנות? בדקה, אתה יכול ליהנות? מ-30 שניות, אתה יכול ליהנות. מ-31 שניות, 32, 33, 34, 10 שעות, 20. והעניין זה לא במתמטיקה, המתמטיקה לא עושה לך טוב או רע. העניין הוא שכשזה מצטבר, אתה חובש את החייו, עושה לך רע. זאת אומרת שאם תצליח להיפטר מהחייו הזה, תצליח ליהנות במתמטיקה. כמו שאתה יכול ליהנות בשעה הראשונה, אתה יכול ליהנות גם אחרי 10 שעות. הפרספקטיבה שאני רואה את זה, אפשר. יש דברים שאם אתה נהנה או לא נהנה, הם לא רלוונטיים. כמו, אתה יודע, לנשום. אתה נהנה לנשום. אתה לא נהנה, אתה לא... אתה יודע, אני לא חושב על צורה כזאת, או... אתה נהנה לנשום כשאתה לא מצליח, כשאתה רוצה לנשום ואתה לא מצליח, אז אתה נהנה לנשום. כן, כאילו, כל מיני דברים שלא רצוניים, זה כמו... זה היה מה? צמיחה של השערות. אני לא נהנה מזה, או שכן. אבל הוא לא מייחס לזה משמעות. לא, אבל זה הקטע שלפעמים יש דברים, עכשיו אני רואה את זה שלא צריך לסכן...